היי, שלום ילדים, זה אני ורדינון. אריאל הזמין אותי אליו לבריכה. אבל יש בעיה קטנטנה. אני פוחד. אני פוחד להיכנס למים. ורדינון, בוא כבר. אני רואה את אריאל שוחה בבריכה וקופץ לתוך המים ואני... אני פוחד. ורדינון, כנס למים. רגע אריאל, אני תכף בא. אבל אני לא רוצה להגיד לאריאל שאני פוחד. כי אם אני אגיד לו שאני פוחד, אז אולי הוא יצחק עליי ו... אולי הוא לא ירצה להיות חבר שלי? ורדינון, אני קופץ. מוכן? 3, 2, 1. מה אתם אומרים? ורדינון, אם אני יכול לקפוץ, אז אתה גם יכול לקפוץ. הנה, עוד הפעם, פעם שלישית גלידה. אבל מצד שני, אם אריאל כל כך חבר טוב שלי, והוא באמת חבר טוב שלי, אם אני אגיד לו שאני פוחד, אז אולי הוא יבין אותי. אני לא צריך להתבייש בזה שאני פוחד. כל אחד פוחד ממשהו. אז אולי אני פוחד עכשיו מהמים ומהבריכה, אבל אריאל פוחד מדברים אחרים. כל אחד פוחד ממשהו. זה לא אומר שאם אני פוחד מהמים, אז אני לא גיבור ואמיץ. אני כן גיבור ואמיץ. אמנם אני פוחד ממים, אבל אני אלוף בדברים אחרים. ורדינון, כנס למים. רגע, אריאל, אני בא. רגע, אריאל, אני רוצה לגלות לך משהו. מעניין איך הוא יגיב. מה, ורדינון? אריאל, אני קצת פוחד להיכנס למים. אין לך ממה לפחד. כולם פוחדים בחיים. אז אתה יכול להתגבר על זה. ואפילו אם אתה רוצה, אני יכול לעזור לך. לשחות, לקפות מהמקפצה. כל. אתה תעזור לי להתגבר על הפחד? ברור. אתה תעזור לי לנסות לקפוץ? כן. יאללה, אני מסכים. ורדינון, אני אלמד אותך. קודם כל, אתה צריך לעלות על המקפצה, בלי לפחד. זה קצת מפחיד אותי, אבל אוקיי. אתה מכופף את הרגליים, סופר עד 3, וקופץ. ואז אתה מרים כזה את הידיים, שאתה עלה. לעצום את העיניים, לקפוץ, לספור עד 3. אתה רוצה לראות אותי? כן, תראה לי איך אתה קופץ. 3, 2, 1. וואו! ורדינון? וואו, רגע, רגע, רגע. אני קצת פוחד אבל. אל תפחד, אני פה. אם קורה משהו, אני בא. רגע. אתה מוכן? כמו שלימדתי אותך. 3, 2, 1. אני פוחד! תגוד טוב, ורדינון. אני פוחד. אתה יכול להיות, אתה תהיה גיבור. רגע, רגע. אבל אם אני פוחד, אני לא חייב לעשות משהו שאני לא רוצה. אם זה מפחיד אותי, אז אני לא חייב לעשות את זה. אבל מצד שני, כן בא לי לעשות את זה. אז אולי אני אתגבר? רגע. אם אני לא חייב לעשות את זה ואני לא רוצה, אז אני לא אעשה את זה. אבל אם אני רוצה לעשות את זה וקצת פוחד, אז אני יכול לנסות להתגבר. אני אנסה להתגבר. יאללה, ורדינון, אתה יכול. רגע, רגע. אני אתגבר. אתה יכול. ילדים, תנו לי כוח, תחזיקו את הידיים שלכם ככה כדי שיהיה לי כוח. חזק, חזק, תודה רבה, איזה אלופים, אתם ממש נותנים לי כוח. אני אתגבר. אבל אריאל, אם אני לא רוצה את זה, אני לא חייב לעשות את זה. ברור. אני עושה את זה רק כי אני רוצה לעשות את זה. 1, 2, ו3! וואו! זה ממש כיף! אריאל, זה ממש כיף! אתם רואים חברים? זה ממש לא בושה לומר שאנחנו מפחדים. כל אחד מפחד ממשהו. אני פוחד ממים, אבל התגברתי על הפחד שלי ואני כבר לא מפחד. אל תתביישו אם אתם מפחדים. אם אתם פוחדים, זה לא אומר שאתם לא אמיצים. אתם פשוט פוחדים ממשהו מסוים. אבל יש דברים אחרים שאתם לא פוחדים מהם. תישארו אמיצים! ורדינון, כנס למים! רגע, אריאל, אני תכף בא! רוצים לחגוג יום הולדת עם ורדינון?
אז אם אתם רוצים שאני, קרדינון, יבוא אליכם הביתה לחגוג לכם מסיבת יום הולדת ממש ממש מצחיקה, בקשו מההורים יום הולדת עם ורדינון. אני מחכה לכם, מזל טוב. השם שלי הוא ורדינון, השם שלי הוא ורדינון.